טוב, למדנו קופה. יש בקופה שתי יציאות, לאט. 1, 2, 3. ב5 אני עושה את ה5 שאני פותחת ידיים 5. שתי יציאות, אופציה של ספין או אופציה של החלקה אחורה. בואו נעשה את ההחלקה אחורה. ב6, 7, 8 אני איתו. נעשה את זה רצוף. ו1, 2, 3, 5, 6, 7. אופציה שנייה זה של הספינים. לאט. 1, 2, 3, 5. איך אני עושה את הספינים? 6, יורדת בצוואר, מתחת לחזה, ויוצאת. אתה מצלם את זה? נראה להם את זה? זה מתחיל. פה, יורד למטה, ויוצא החוצה. בוא נעשה את זה רצוף, רגע יחזיר אותך אחורה. ו1, 2, 3, 5, 6, 7.